כף החיים, ברכי יוסף ועוד, שבת שחל ראש חודש, יש שכתבו שיעשה מאכל מיוחד יותר ממה שרגילים לעשות בשבת. למה? כיוון שיש מצווה להרבות בסעודת ראש חודש. עכשיו, מה מיוחד בראש חודש? מצאתי מישהו שכותב דבר מעניין. יום טוב, למה יש לנו את חג השבועות? כי הקדוש ברוך הוא נתן תורה. למה יש לנו את חג הסוכות? שיצאנו ממצרים. למה פסח? גם כן יציאת מצרים. אבל כל הדברים האלה זה היו דברים שהיו אחרי בריאת העולם. ואילו שבת וראש חודש יש להם עוצמה שהם מבריאת העולם בטבע שברא הקדוש ברוך הוא את העולם. אז לכן יש להם חשיבות מיוחדת. לכן יש מקום להוסיף איזשהו מאכל, ראש חודש, להחשיב אותו יותר מאשר סתם איזשהו, נפל עלינו איזשהו יום. מסיימים בטוב.